טוב, אז זה המטבח, אמרנו. זה מטבח. נכון, תענוג, יופי, המקרר הולך, נכון? הכל הולך. רק הארונות הקיר נשאר. הקיר נשאר, פה יש כזה, כזה, הרצפה, הפרקט. שזה... הוא אמר שגם את הפרקט לוקחים. לוקחים? זה, טוב, סלון נגיע אחר כך. פה יש פינות מחשב קטנה, יש לנו כזה בדיוק. זה חצי חדר של כמו מרפסת. זה הסלון. יש פה מזגן אחד. יש פה חדר אחד. יש פה עוד חדר, הורים, גדול, מקום לארון, הארון הזה הולך. יש פה שירותים, יש פה אמבטיה.